שהצד, שכאילו אם אני באחדות, בזה, אז אין שכאילו, זה בסדר, אין שאלה אותך. אבל בצד שאני בנפרדות, תמיד יהיה לך רצון, תמיד תהיה לך את המשהו. אז אני... אתה שואל למה התשובה הזאת לא מספקת לך? כן, למה זה מפריע לי ולא מפריע לי? אני אסביר לך. לא, התשובה הזאת לא מספקת אותך, כי אתה לא בטוח שבאמת אין שאלה מצד כלשהו. אתה מאמין שמצד האחדות אין שאלה. ולכן זה לא מספק לך שאומרים לך, תקשיב, מהצד ההוא אין, מהצד הזה יש, זה לא מספק לך. אם היית רואה שאין, היית אומר, אה, הבנתי שאין, הנה, ראיתי אין. מה אתה רוצה? ראיתי שאין. אתה מבין? עכשיו. אם מספק לך חלקית, כי חלקית אתה כן ראית שאין שאלה. זאת אומרת, כפי כמה שאתה רואה בשכל שלך שאין שאלה, ככה מספק אותך התשובה שאומרת שאין שאלה. אתה מבין? וככל שאתה יותר תהיה בטוח שאין שאלה, אין שאלה, אין הבדל בכלל, מה אתה שואל? ככל שאתה יותר בטוח שיש גם את האופציה הזאת, אז זה יאזן אותך עם השאלות. אתה מבין? מה הבנת? לא הבנתי. מה הבנת חלקית? הבנתי שאם אני אשאל את השאלות, כאילו, השאלות מובן יש לי את איזושהי... מה הייתה השאלה? על מה עניתי לך? סליחה. אתה שאלת שאלה, למה לא מספק אותך, למה ההבנה שמצד אחד אין שאלה, מצד שני תמיד יהיה לך רצון, למה ההבנה הזאת היא מספקת אותך באופן חלקי? זאת הייתה השאלה. נכון? ומה התשובה לשאלה? מה עלינו? הוא איבד קשר עם המציאות. כן, הצעת שלך. טוב, בסדר, לא קרה שום דבר. אני אסביר לך עוד פעם, שכח הכל, נתקדם. ככל שתהיה יותר בטוח, ככל שתצליח להתבונן פנימה ולראות את המקום שבו כל השאלות שלך הן סובייקטיביות, ושכל השאלות שלך, כל המחשבות, כל מה שאתה בטוח, כל מה שאתה יודע, אתה תצליח לראות אותו מבחוץ. ככל שתראה את זה יותר, ככל שתצליח לעמוד בחוץ, כאילו לא, ככל שתוכל יותר לא לדעת שום דבר, ככה כשאתה יודע, לא יציג לך שאין תשובה מוחלטת. אני כאילו רוצה לאחז, אבל אני לא מאמין ביחסות. עוד פעם, עוד פעם. אני רוצה לאחז באיזה משהו כאילו מוחשי כביכול, ובאיזשהו מקום גם אני עובד לפני כל כאילו יחסות. אז יש כאילו מלחמת כוחות מסוימת. אבל אני אחז באחסות. או באי-אחסות. עוד פעם. אני רוצה לאחז, סתם דוגמה, צריך להקים בית, צריך להקים משפחה, אתה רוצה לאחז? תאחז. שנייה, אבל בצד שני לזה... אתה לא רוצה לאחז. אני מבין שכאילו אני רואה, מניח, שזה לא זה. שהאחזות צריך לפרק לה. זה גם נכון, אבל זה גם נכון. אז באיזשהו מקום, אתה יודע... איך אתה מפרק את האחזות? איך אתה מפרק? מה זאת אומרת מפרק? זה אומר שאתה עושה בלי לאחז. אני אסביר, הסברתי את זה 100 פעמים, נסביר עוד פעם. יש משמעות חלקית ויש משמעות מוחלטת. משמעות מוחלטת אין. לא היה, לא תמצא. עכשיו... אבל באופן מוחלט, גם אין דבר כזה משמעות. לא שדפקו אותך, לא בקטע של תקשיב, דפקו אותך לא תמצא. אין משמעות, המהות של המשמעות מה זה? לא נכון. אם תיכנס למהות של המשמעות, אתה תגלה שהכל משמעותי. לא, אתה חייב להבין את זה, תקשיב, אתה חייב להבין את זה. אם אתה תגלה שלכל דבר בעולם יש משמעות בפני עצמו, קודם כל זה יהיה לך תמיד טוב, קודם כל תירגע. אתה מבין? אחר כך, יש משמעות יחסית. אני רוצה לאכול, אני אוכל או לא אוכל, או כן אוכל, או כן זה או לא. אבל זה משמעות יחסית, זה לא משמעות מוחלטת, זה לא מוחלט לי שאם אני אעשה לי יותר טוב. לא, זה לא יהיה לך יותר טוב. יהיה לך יותר טוב באופן יחסי. אז אני... קשה לי, כנראה עדיין, עם העניין... להתחוס את זה ש... לא, בעניין, שהמה... יותר קל לי שהמהות היא כלום, שאין כאילו... שהמהות היא... אחדות אין, והמשמעות היא אחדות אין, מאשר שכל דבר יש משמעות סובייקטיבית, כאילו ש... תקשיב, אני אסביר לך, אני אסביר לך. אתה אומר שיותר קל לך להבין שזה שום דבר מאשר להבין שזה אחד. שום דבר, בסדר, שום דבר, אחד זה אותו דבר, אחד בשבילי זה כלום. אני רוצה... אחד בשבילי זה שום דבר.
תקשיב, תקשיב, תקשיב משהו. אם עכשיו זורקים אליך אבן, זה טוב בעיניך? לא. אבל זה לא טוב בעיניך רק מהצד שיש משמעות לדברים. נכון. אם אין שום משמעות לשום דבר, אז כשזורקים עליי אבן זה, רק בבקשה, שקט עם הפלאפונים. כשזורקים, לא משנה מי זה, מי שזה לא יהיה. או עם המזגן, לא יודע. זה כל העניין. כשאני מבין, עוד הפעם, שאין משמעות לכלום. אבל בצד שני, יש משמעות לדברים. סובייקטיבית, כאילו... המשמעות המוחלטת שאין משמעות. אני לא מסכים איתך. שנייה, אבל אני בעיניי... המשמעות המוחלטת שיש משמעות לכל דבר. בוא תנסה לחשוב הפוך. אתה כבר רוצה להיות בפעם הזאת לעניין. כן, כי אתה לא מבין מה זה אין משמעות. אתה חושב אין משמעות, הכוונה הכל כלום. לא, לא. אין משמעות, הכוונה היא שיש משמעות. לא, יש הכל, אבל הכל במכה אחת. אז אין כלום. אני רוצה שתבין שכל דבר הוא מושלם בפני עצמו. אם זורקים עליך אבן, זה רע רק לפי משמעויות שאתה נותן בחיים. אז איך עכשיו אני נוהג במהירות 120 ויש לי רמזור אדום, למה אני עוצר עם זה? הכל נפלא. אתה עוצר, אתה עוצר, אתה עוצר, יש הרבה תשובות לשאלה למה אתה עוצר. אחת מהתשובות אומרת שאתה עוצר כי יש לזה משמעות חלקית. אז מה הם יקחו אותך? כי יש לזה משמעות. כן. יפה, זה מה שאני אומר. ומה המחפת לכם יקחו אותך? אין לזה משמעות, אז למה אתה עוצר? תשמע, אני אנסה לשרוד כמה שאני יכול. אם אני הרגע... למה? אז אני מסביר לך משהו, תקשיב, אתה יודע למה אתה עושה פעולות? אתה יודע למה אתה עושה פעולות? כי אתה לא חושב. יש כאלה שאומרים, תעשה, תעשה, מה זה משנה איזה? תקשיב. יש, אתה עושה פעולות רק כי אתה לא מפעיל את השכל. אם היית עוצר, אומר, אני לא עושה שום פעולה, עד שלא מבין למה. לא היית עושה. זה כלום. נכון? זאת אומרת שלמה אתה עושה? כי אתה לא מפעיל את השכל. אבל תשאל, למה אתה לא מפעיל את השכל? כי אתה עסוק בלעשות. סתם, אין לזה תשובה מוחלטת. מה הבנת? לא הבנתי. מה בכל זאת? טוב, מי הבין? זה לא מסובך, רק תבינו, בגלל שהוא כאילו חווה את ה... כי יש כאלה שמסתכלים על זה מבחוץ, אז הם מצליחים לקלוט מה אני מדבר איתו. אבל הוא אני כאילו מדבר איתו עליו, אז הוא כאילו ממש חווה את השאלה, את התשובה, אז הוא כאילו מסתכלע. יש לי דבר כשתיקה טעות. טעות. התשובה היא פשוטה. מהצד של המוחלטות, אין טעות, כי באופן מוחלט אין טעות. מהצד של יחסי, יש טעות. כאילו אם תגדיר לי טוב ורע, אז יש טעות. אם תגדיר תכליתיות, יש טעות. אם לא תגדיר על זה, זאת אומרת שיש להם. וגם בנפרדות עצמה אתה יכול להוכיח שזה הטעות, ואתה יכול להוכיח שהטעות זה הפוך. איך אתה יכול? אתה לא יכול. לאן אתה רוצה להגיע? רגע, תעצור, לא, לא. ואיך הוא יכול להחליט לאיפה הוא רוצה להגיע? אם הוא החליט. מה, זה בעצם אותו שאלה. זה בעצם אותו שאלה, רק הגללת אותה. התשובה פשוטה, התשובה פשוטה. אם אתה מצפה שאני אתן לך תשובה מוחלטת, איך אני יכול להחליט אם לעשות ככה ורבה? אבל שאני אהיה בטוח בזה ב-100%. אין תשובה מוחלטת. כי באופן מוחלט גם אין שאלה איך להחליט. כי אתה שואל איך להחליט מתוך המקום של הטוב והרע, אבל באופן מוחלט אין טוב ורע, אז גם אין שאלה איך להחליט. תבין, אז מעצב שאתה מבין שאין שאלה, מעצב של המוחלטות, אין שאלה איך להחליט, וזהו. אבל אתה אומר, לא, אני לא מוכן לקבל את זה שבאופן מוחלט אין טוב ורע. אני רוצה להגיד שיש. אז אם אתה רוצה להגיד שיש ואתה לא במוחלט, אז גם אין תשובה מוחלטת. תראית? צריך להגיע לגילוי כזה, זה לא... נכון, נכון, נכון. זה שאני מבין את זה בשכל, מבין 100%, אין לי שום שאלות. אז מה? אז אני אגיד לך. אם זה לא בגילוי, כמו שאני רואה את זה, זה לא יכול להיות משהו שאני רק מדמיין או חושב עליו. זה חייב להיות גילוי שאני רואה, יש שם בקבוק, זהו, יש גם בקבוק, אין כאן שאלה. מסכים לך על הכל. נגמר. אני מסכים לך. כל השאלות, כאילו, זה רק... זה בתיאוריה הפילוסופית. אני מסכים לך. זאת אומרת, יש גילוי, רואים, זהו, אז אין שאלה. אתה יודע אם האבן נופלת, אתה יודע מה הכוח שמניע אותה, ואיך היא נופלת, ואני נופלת, נגמר. אני מסכים. אלא מה? אלא מה? אלא מה? שכדי שתגיע לסין, אתה קודם צריך לדעת שיש סין. יודעים. רצוי, בסדר? אז אני מספר לו שיש, ואז הוא יגיע. אבל אתה לא יודע שיש סין? הוא ידע חלקית, במורפל. יודע טוב מאוד, לא ספק.
לא, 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 לא כמה נשים, לא כמה נשים, מה שאנחנו מסבירים פה. הבנתי, אני מדבר על האחד הזה. כן, אבל אם הוא לא יודע שזה קיים, אבל אם הוא לא יודע שזה קיים, איך הוא יגיע לזה? תבין, אז אני מספר לו שיש, אז אם הוא ירצה הוא יגיע, אם הוא לא ירצה הוא לא יגיע. אתה אומר, אם הוא רוצה, השאלה אם זה טוב לבוא בכלל. זה נכון, לכן אמרתי, אם הוא ירצה, אם הוא ירצה. זה שאלת המפתח, מי החליט אם הוא ירצה. כן, מה אתה אומר? כן. אני הבנתי שאין תשובה, אם יש שתי אפשרות, או שאין, או שזה לא מוחלט. אם אתה רוצה תשובה מוחלטת, אז אין תשובה. למה? כי אין מוחלט. כי באופן מוחלט אין שאלה. כאילו יש לנו סקאלה של המוחלט ואת הסקאלה של היחסים. אתה אומר, אני רוצה שתיתן לי, עכשיו, אתה שואל שאלה. השאלה היא לפי חוקי משחק של יחסי, טוב רע. אתה אומר, אני רוצה שלפי, שאני אניח שיש טוב ורע, ואז תיתן לי תשובה במוחלט. אבל במוחלט אין טוב ורע. איך אתה רוצה שתיתן לך תשובה? אז שום שאלה, מה? כמעט שום שאלה, אין תשובה. יש לי תשובה, למה כמעט? לכל דבר. לכל, לכל שאלה יש לי תשובה יחסית, ולשום תשובה אין לי תשובה מוחלטת. אבל באופן מוחלט אין לי שאלה. הבנת? לא, אני לא הבנתי. במוחלט, במוחלט אין שאלה. לך תשובה, אני אומר, אני לא שאלה, תענה לי בתשובה כאילו. אין לו שאין לך תשובה לשום דבר. אין לי תשובה מוחלטת לשום דבר. נכון. נכון. בסדר. אבל, יש לי תשובה, יש לי תשובה עבורך שקיימת אופציה לחשוב בצורה מוחלטת שאז לא תהיה לך שאלה. אתה מבין את התוספת? אתה עושה את זה. קודם כל, הבנת מה אמרתי? כן. שאני קודם כל מגלה לך, שלמרות, כי בוא נלביש את זה כמו, כמו שאמרת קודם. קודם אמרת, גם שלמות זה חיסרון. נכון? אז אני אומר לך, נכון, בכל דבר יש חיסרון, שום דבר אינו מושלם, אבל יש אופציה לחשוב בדרך מסוימת, שבה לא תהיה בכלל בלופ של הצורך להגיע ל... זה מה שאני מוסיף לך. לראות שני הצדדים, שגם ככה וגם ככה זה טוב. לא, שווה. שווה. לא, זה שווה. יש צד אחד, צד שאומר שזה שווה. זה לא טוב ולא רע, זה אחד. אפשר להגיד? כן, תמיד. מה? לך יש שני צדדים. לך יש שני צדדים. אז אני מסביר לך. מישהו. מה הכוונה לראות את האחד? אני מסביר לך, תקשיב, שאלת אותי. אתה זה אחד. אני מסביר לך, תקשיב, תסתכל עליי. הם אחר כך עושים מפגש, תגיע למפגש להם, עכשיו אנחנו פה. תקשיב. יש עכשיו פתח תקווה, בטח בלעם. יש, אחר כך תיגעת בפרטים. סלו, סלו, יש לך שאלה. סלו, שאלה. ככל שאתה יודע למה יש לו הרבה שאלות, כי הוא לא הולך לשם מספיק. הוא הולך... כי חלק מהחנו בעיה. אני טוען שאם אתה היית הולך לשם יותר. אני? עוד יותר. אתה הולך לשם? לא. אז למה אתה ממליץ לו ללכת? טוב, רגע, זה מה שאמרת. לא אכפת לי בשיטה לא. מה, אני גם צריך להיות במקום מסוים בשביל לדעת מה קורה שם? לא, אבל אתה המלצת לו ללכת. אני נמצא שם, אני גם יכול להיות כאן להיות שם. אז גם הוא יכול להיות כאן. טוב, אני אסביר עוד פעם, תקשיב. כשאתה קופץ לך בראש מחשבה של לפי מה אני אחליט, נכון? זה מה ששאלת בכלל, לפי מה אני אחליט. עכשיו, השאלה הזאת, אני אומר שאתה...